נועם? רוצה במבה? מה אומרים? תתאה? שב, תעלה, תשב. אתה רוצה לשבת? לא. אתה רוצה לעמוד? לא. מה, אתה לא רוצה במבה? כן. מה אתה רוצה? פאפה. במבה מהרצפה יותר טעים? כך. מה, אתה רוצה לראות מה עוד יש? יש ביסלי, אתה רוצה ביסלי? לא, במבה, במבה. אבא יאכל במבה ואתה תאכל ביסלי? כן. מה אתה רוצה, ביסלי? לפתוח? אבל יש לנו במבה, אנחנו אוכלים במבה, לא ביסלי עכשיו. ביסלי. ואנחנו אוכלים עכשיו במבה, לא ביסלי. לא רוצה. אתה לא רוצה במבה? לא פאפה. מה אתה רוצה? ביסלי. ביסלי? כן. בבקשה. מה אומרים לאבא אחרי שהוא פותח את הביסלי? נכון. מה אומרים לנועם כשהוא אוכל? בתאה? תשב אבל. שב על הכיסא ותאכל ביסלי. לא. איפה?